שלוש בצהריים, וכאן בזחלם בין רעמי הפגזים שומעים החיילים את מהדורת החדשות. תגבורת שריון שלנו חש על המקום, ועד מהרה היא דיווחה על נסיגת הכוח המצרי ועל סיכול ניסיון לאגף את יחידתנו משמאל. 10-11 טנקים מצריים מושמדו. בין המושמדים, מספר טנקים חדישים מדגם T-62, שזו הופעתם הראשונה בגזרה שלנו. הללו הושמדו מטווח 200 מטרים, טווח קצר ביותר בקרב שריון. אחד המפקדים ציין, עוד לא היה קרב כזה, נגד כלים כאלה בטווח כזה. התוצאות יוצאות מן הכלל. במקביל להדיפת ההתקפה המשוריינת, נעדפה הסתערות של רגלים חמושים בטילים נגד טנקים. מפקד הכוח, שזימן בתחילת ההתקפה סיוע אווירי, נוכח עד מהרה לדעת שלא יזדקק לו, וויתר על הזמנת המטוסים. התותחנים שלנו פעלו ללא הפסק וביעילות רבה מאוד, ואילו הארטילריה המצרית דממה כל היום. עתה ניתן לסכם, המצרים לא התקדמו אפילו מטר אחד, ומלבד האבדות שספגו מידי השריונאים שלנו, הותירו בשטח כמה טנקים שלמים אך נטושים.